ויהי איש אחד מן הרמתיים צופים מהר אפרים ושמו אלקנה בן ירוחם בן אליהו בן תוך ובן צוף אפרתי ולא שתי נשים שם אחת חנה ושם השנית פנינה ויהי לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולזבוח לאדוני צבאות בשילה ושם שנבן אלי חופני ופנחס כהנים לאדוני ויהי היום ויזבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות ולחנה ייתן מנה אחת אפיים כי את חנה אהב ואדוני סגר רחמה וכי עשתה צרתה גם כעס בעבור הרעימה כי סגר אדוני בעד רחמה וכן יעשה שנה ושנה מדעלותה בבית אדוני כן תכעיסנה ותבכה ולא תאכל ויאמר לה אלקנה אישה חנה למה תבכי ולמה לא תאכלי ולמה ירע לבבך הלא אנוכי טוב לך מ10 בנים ותקום חנה אחרי אוכלה בשילה ואחרי שתו ואלי הכהן יושב על הכיסא על מזוזתך לאדוני והיא מרת נפש ותתפלל על אדוני ובכה תבכה ותדור נדר ותאמר אדוני צבאות אם לא תראה בעוני אמתך וזכרתני לא תשכח את אמתך ונתת לאמתך זרע אנשים ונתתים לאדוני כל ימי חייו ומורא לא יעלה על ראשו והיה כי הרבתה להתפלל לפני אדוני ועלי שומרת פיה וחנה היא מדברת על ליבה רק שפתיה נעות וקולה לא יישמע ויחשביה עלי לשיכורה ויאמר אליה עלי עד מתי תשתכרין הסירי את ידך מעלייך ותן חנה ותאמר לו אדוני אישה כשעת רוח אנוכי ויין ושכר לא שתיתי ואשפוך את נפשי לפני אדוני אל תיתן את אמתך לפני בת בליעל כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עדנה ויענה לי ויאמר לכי לשלום ואלוהי ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מעמו ותאמר תמצא שפחתך חן בעיניך ותלך אישה לדרכה ותאכל ופניה לא היו לה עוד וישכימו בבוקר וישתחוו לפני אדוני וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה וידע אלקנה את חנה אשתו ויזכריה אדוני
ויהי לתקופות הימים, ותחנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מאדוני שאילתיו. ויעל האיש אלקנה וכל ביתו לזבוח לאדוני את זבח הימים ואת נדרו, וחנה לו עלתה, כי אמרה לאישה עד יגמל הנער ואביא אותיו, ונראה את פני אדוני, וישב שם עד עולם. ויאמר לה אלקנה אישה, עשי הטוב בעינייך, שבי עד גומלך אותו. אך יקם אדוני את דברו, ותשב האישה ותנק את בנה עד גומלה אותו. ותעלהו עמה כאשר גמלת, ובפרים שלושה, ופחד קמח ונבל יין, ותביאהו בית אדוני שילה, והנער נער. וישחטו את הפר, ויביאו את הנער אל עלי. ותאמר בי אדוני, חי נפשך אדוני, אני האישה הניצבת עמך בזה להתפלל אל אדוני. אל הנער הזה התפללתי, ויתן אדוני לי את שאלתי, אשר שאלתי מעמו, וגם אנוכי השאילתיהו לאדוני כל הימים אשר היה הוא שאול לאדוני, וישתחו שם לאדוני. ותתפלל חנה ותאמר עלת ליבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויבי, כי שמחתי בישועתך. אין קדוש כאדוני, כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. אל תרבו תדברו גבוה גבוה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות אדוני, ולא נתקנו עלילות. קשת גיבורים חטים, ונכשלים עזרו חיל, שבעים בלחם נזכרו, ורעבים חדלו, עד עקרה ילדה שבעה, ורבת בנים אומללה. אדוני ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם, מקים מעפר, דל מאשפות ירים אביון, לא 70 נדיבים, וכיסא כבוד ינחילם, כי לאדוני מצו כארץ, וישת עליהם תבל. רגלי חסידיו ישמרו רשעים, בחושך ידמו, כי לא בכוח יגבר איש. אדוני יחתו מריביו, עליו בשמיים ירם. אדוני ידין אפסי הארץ, וייתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו. גואלנו אדוני צבאות, שמו קדוש ישראל.